בטח ראיתם את הסרטון שהופץ בכל מקום על אותו אחד שביים את השריפה של עצמו ושפך על עצמו בנזין וכבר עמד להדליק את המצית, והנה קפץ עליו איזה בחור חבדי מקסים ועצר אותו, זרק לו את המצית, דיבר איתו על המשמעות של החיים. כולנו נחשפנו לסרטון הזה. מה עבר בראש לאותו צעיר חבדי? למה אני? כל כך הרבה אנשים רואים את המחזה הזה, למה דווקא אני צריך לעשות מעשה? זה מה שמלמדת אותנו התורה. בכל מקום אתה צריך לחשוב שאתה האדם היחיד שרואה את הסיטואציה הזאת. ואם אתה רואה את זה, סימן שהשם זימן לך את היכולת גם לעזור במקום הזה. נסתכל מסביב, נפתח את העיניים ונראה לכמה אנשים אנחנו יכולים לעזור.